האלה, אתם אומרים חבלים דם על הידיים? אני הרגתי בשבילכם יותר מ-40 איש! רצחתי! אז מה אתם פה היום? 9 שנים, אין לי 1%! אם יש לי צריך לשלם לי כחול, 10,000 שקלים, 100,000 שקלים, מה נראה לכם? פה ככה זה עומד! אמא שלי שילמה לי את הבית חולים של הפציעה שלי בעזה! אתם טבעתם את אמא שלי! אין לי דוח פציעה! מי זאת הקצין הנפגעים שלי? מי זאת? יום אחרי... מצאתי את עצמי מחוץ לגולני! למאזי! בא למאזי, מספר ככה, הביא התלהמות, מרגמות, לפיצ'ים, מתאבדים, מתפוררים! אומרים לי, נפצעת בגולני, נשמה, לך לגולני, מה אתה רוצה פה? תתקדם, עזוב אותנו! מביאים אותי לעוד יחידה ולעוד יחידה ולעוד יחידה, מתזזים אותי בצבא, ואף אחד לא לוקח אחריות, אף אחד לא מטפל בי! ואני מתלונן! אני צועק, אני משתין בלילה מפוסט-טראומה! הוא בא אליי ואומר לי, למה הרגת אותי? למה הרגת אותי? אתה יכול לפקד ככה ביום אחרי שיש לך ימים כאלה? אתה יכול...